דמיינו שחייזרים ינחתו על כדור הארץ בעוד 1,000,000 שנים ויבחנו את העבר הגיאולוגי שלו. מה החוקרים הסקרנים האלה יגלו עלינו? הם יגלו את התקופה שיותר ויותר גיאולוגים, מדענים ומומחים אחרים קוראים לה האנתרופוקן, או העידן החדש של האנושות. ההשפעות של בני האדם על כדור הארץ הן כל כך רחבות, משמעותיות וקבועות, עד שעל פי חלק מהגיאולוגים, הן גרמו לכך שהתחלנו תקופה גיאולוגית משלנו. כלומר, תקופה חדשה בציר הזמן הגיאולוגי, שמתפרס על יותר מ4.5 מיליארד שנים, או מאז שכדור הארץ קיבל את צורתו. ייתכן שהשפעתם של בני האדם המודרניים היא שוות ערך לקרחונים של עידני הקרח השונים, או לאסטרואיד שחרץ את גורלם של רוב הדינוזאורים. ומהי תקופה גיאולוגית? בפשטות, זו יחידה של זמן גיאולוגי. דוגמאות נוספות הן הפלייסטוקן, התקופה הקפואה שבה התפתח האדם המודרני, והאיוקן, שהתרחש לפני יותר מ34 מיליון שנים, והיה תקופה חמה שבה היבשות נדדו עד למקומן הנוכחי. שינויים באקלים, או מאובנים שנמצאים בשכבות הסלעים, עוזרים לגיאולוגים להבחין בין התקופות האלה ולהביט לתוך העבר הרחוק. אז איזה חותם ישאירו בני האדם המודרניים על כדור הארץ? הוא כנראה לא יהיה קשור לדברים שנראים לנו ברורים מאליהם היום, כמו ערים ענקיות. אפילו את ניו יורק או שנגחאי יהיה קשה מאוד למצוא כשהן יהיו קבורות בסלע בעוד 1,000,000 שנים. אבל בני האדם הוסיפו לעולם חומרים שלא היו קיימים בו לפני כן, כמו פלוטוניום ופלסטיק. למעשה, הגיאולוגים שנקראים סטרטיגרפים, שתפקידם לקבוע את ציר הזמן הגיאולוגי, הציעו שתאריך ההתחלה של האנתרופוקן הוא בסביבות 1950. זוהי התקופה שבה בני האדם התחילו לפוצץ פצצות גרעיניות מסביב לעולם ולפזר יסודות כימיים חדשים לכל עבר. היסודות האלו יישארו בשכבות הסלעים ואפילו בעצמות ובשיניים שלנו למשך מיליוני שנים. ובנוסף, ב50 שנים בלבד, ייצרנו לפחות 8 מיליארד טונות של פלסטיק. זוהי כמות שמספיקה בשביל לחסות את כל העולם בשכבה דקה. החקלאות, הדייג וכריתת היערות של בני האדם יופיעו גם הם בשכבות האלו. מפני שפעילויות אלה גורמות להאחדה של זנים ייחודיים של צמחים ובעלי חיים. ייתכן שהאחדה הזו החלה לפני יותר מ40,000 שנים, כשהאנושות התחילה להתפשט מחוץ לאפריקה, להגיע למקומות כמו אוסטרליה, ולגרום להיעלמות של בעלי חיים גדולים, חביבים ואכילים. זה קרה גם באירופה ואסיה, זכרו את הממוטות, וגם בצפון ודרום אמריקה. יחסית למין שנדד על פני כדור הארץ במשך תקופה של כמה מאות אלפי שנים בלבד, להומו ספיאנס הייתה השפעה גדולה מאוד על המאובנים שימצאו כאן בעתיד. פירושה של ההשפעה הזו הוא גם שאם בני האדם ייעלמו מחר, הבחירות שעשינו עד היום ימשיכו להשפיע על האבולוציה. אנו יוצרים עולם חדש והומוגני של צמחים ובעלי חיים מסוימים, כמו תירס וחולדות, אבל העולם הזה אינו עמיד כמו העולם שהוא החליף. המאובנים שאנו מוצאים מראים לנו שהמגוון של צמחים ובעלי חיים הוא הגורם שמאפשר לשילובים ייחודיים שלהם להגיב לאתגרים סביבתיים, ואפילו לשגשג אחרי אסונות עצומים. העובדה הזו נכונה גם עבור בני האדם. אם הצמחים המיקרוסקופיים שבים ייפגעו, למשל כתוצאה מעודף של פחמן דו-חמצני, אנו נאבד את המקור של כחצי מהחמצן שאנו נושמים. ובנוסף, על הסלעים בעתיד יהיו כתמים מרוחים. הנטייה של בני האדם לשרוף פחם, נפט וגז טבעי גרמה להתפשטות של חלקיקים קטנים של פיח בכל רחבי כדור הארץ. הכתמים האלה התפשטו בזמן שבו גם הייתה עלייה מטאורית בכמות הפחמן הדו-חמצני באוויר. כעת יש יותר מ400 חלקים למיליון, וזוהי הכמות הגדולה ביותר שהומו ספיאנס נשמו אי פעם. ניתן למצוא פיח דומה בסלעים עתיקים, והוא שריד של אש געשית בת 66 מיליון שנים, שהחלה באסטרואיד שגרם לאסון של סוף תקופת הקרטיקון המאוחרת. אז כנראה שהפיח שלנו עדיין יהיה כאן בעוד 66 מיליון שנים, ואם החייזרים ירצו לחפש, יהיה להם קל מאוד למצוא אותו. כמובן שיש הבדל משמעותי בינינו לבין האסטרואיד. לסלע מהחלל אין ברירה, הוא חייב לנוע לכיוון הכבידה, אבל אנחנו יכולים לבחור בדרכים אחרות, ואם נעשה זאת, אולי עדיין תהיה ציוויליזציה אנושית כלשהי בעוד אלפי או אפילו מיליוני שנים.
זאת תקופת זמן לא רעה, כדאי לשאוף אליה. TED-Ed שואפים להביא תוכן לימודי בחינם באיכות גבוהה לאנשים רבים ובשפות רבות ככל האפשר. תרומתכם לפטריון שלנו תסייע לתמוך בשליחותנו שהיא ללא מטרות רווח. ואל תשכחו להירשם לערוץ זה.